להתקשר להודיע שאנחנו לא באים? מה יהיה עם הדירה הזאת עכשיו? בוא נצא, אפשר רק שנינו. אני מנסה לשחזר את השבוע הזה דקה אחרי דקה, ואני לא מבין אותך, כאילו, איך יכולת להסתכל לי בעיניים? את מסתכלת לי בעיניים, כאילו כלום לא קרה, הולכת מאחורי הגב שלי, כאילו... אני מצטערת. אני רוצה לדעת בדיוק מה אחר, אני אגיד בדיוק מה הולך לקרות. את הולכת לספר לי הכל. הכל. את כל הפרטים. כל דבר קטן. ואם יש משהו אחד שלא נשמע לי כמו שצריך, את עף מפה עוד הלילה. לפני, חשוב לי שתדע שאני אוהבת אותך. השטות הזאת רק גרמה לי להבין כמה החיים שלי חשובים לי ומי אתה בהם. מתי זה התחיל? ביום הולדת של גילי. איזה אידיוט אני. אתה היית טרוד בעבודה. אני הגעתי לשם לבד, ניר. הוא היה אחד החברים של אח שלה. שתינו. הוא אמר לי שאני מדהימה. כבר לא זוכרת. פרטים, תצמדי לפרטים. כל המעבר הזה של הדירה, אני הרגשתי כל כך לבד. הוא לא הפסיק להחמיא לי כל הערב. הוא לא הפסיק להצחיק אותי. מגע, אני רוצה שתמשיכי, תגיעי למגע. ניר, אתה מלחיץ אותי. תאמין לי, היחס המחורבן ממך בזמן האחרון זה המעט שבמעט. מצץ לו? הוא אמר לי שאני יפה. אני אמרתי לך 1000 פעם שאת יפה. נכון. זה לא זה פשוט... גמרת? גמרת להשפיל אותי? די. ניר, אנחנו יכולים להתגבר על זה, זה לא כזה אסון. מה? זוגות עוברים את זה, נו. מה אנחנו עושים בבית הזה עכשיו? די, תהיה רציונלי. תסלח לי. הייתי צריך לחשוב על זה קודם. בוא נדבר על זה כמו שני בני אדם. תגיד לי איך לתקן. מצץ לו? תעני לי ואני אשחרר אותך. נו? די כבר. די. תעני לי ואני אשחרר אותך. כן. נו, ואיך זה היה? מגעיל. זה היה מגעיל? כן. דווקא נשמע לי די כיף. למה אתה עושה את זה? למה זה טוב עכשיו? אוקיי, בוא נדמיין את זה, מסיבת יום הולדת. שיכורים. איך הוא בטח נגע בך ככה. הוא נגע בך ככה, ואיך את אוהבת שנוגעים בך חזק. בטח הוא סובב אותך על הגב שלך, אה? ואז הוא אמר לך כמה שאת מדהימה, וזיין אותך חזק בדיוק כמו שאת אוהבת, בייבי? אז בוא תרד ממני. מה כל כך מגעיל? תגידי לי, מה כל כך מגעיל, אה? מה? מה מגעיל? מה מגעיל? זה נשמע לי כיף, מה? איך שהוא הריח אותך?
לא, תגידי לי, ככה הוא הריח אותך, בדיוק ככה? את הבושם שאני קניתי לך ליום הולדת? או שאולי הוא הוריד לך את הסטרינה ככה לאט, את הצינה שאת כל כך אוהבת ונשק אותך בבטן. די כבר, אתה מאבד את זה! אתה מאבד את זה לגמרי! ניר. לא. ניר. די, נו, אתה הורס הכל, די! קחי לי את התיק שלך. מה אתה רוצה? אתה בדיוק כמו אבא שלך! Well, I'm as puzzled as a newborn child. I'm as riddled as the tide. Should I stand amid the breakers, or should I lie with death, my bride? Hear me sing, swim to me. Swim to me, let me unfold you. Here I am, waiting to hold